שלום, היום אני אלמד אתכם איך להשתמש בסקייפ. הנה, זה סקייפ, מה שעכשיו אני מסמן בכחול. יש לו צורת S בגלל זה מה שכאילו מאפיין אותו, הבנתם? כאן אני מדבר עם חברים. למשל, בוא נגיד, אתם רואים את הילד הזה? אני יכול לעשות אותו כאן. ואז אני יכול לדבר איתו. הבנתם? תסתכלו. שנייה, גם יש לכם דרך אחרת. אפשר לעשות ככה. ועכשיו ככה, עומר, תוסיף אותו. וככה, הבנתם? אתם, את עוד, ככה, זה קורה. הבנתם? זה אנשי הקשר שלי, זה החברים שלי, כל אלה, וזהו. אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אני מקווה שנהניתם מהסרטון. תודה.